רשעתיה. ושם, מעבר לצפי המשי, לא יאומן כי סופר, גדלה הנסיכה. אך אולי כדאי להתחיל את סיפורנו מההתחלה, כדי שנבין ונדע מה ואיך הכל קרה. אז הקשיבו עכשיו את אגדת אלף לילה ולילה. הגנב מבגדד והנסיכה שחייתה. רציתי לעשות. אבל אף אחד לא הבין כלום. שלום לכולם וחג שמח. אני שמחה להכיר כל ילד וכל אורח. אני דודידה מיילדת. בכל עדה אני חוגגת. אבל תגידו, מה אוכל פה לעשות? שקליף, קליף רק בנות מולדות. 20 נשים, 40 בנות. אחת מן השנייה שונות. חוץ מזה, אין לי טענות. כולן הרי יפות, מאמינות. כולן הרי לי דו. החליף הוא מלכנו מלך העם שמתרחץ כל יום בחמה. ולמרות שעוד לא הצליח להביא בנים, אפילו שעבד על זה כל השנים, אמרו לי, מי השם פה, אנחנו אנשים? ומי פה יענש כמובן המילדות למרות כל השיקויים והתפילות, נולדות פה רק בחורות. אולי תלך חופש? די, נימה. אולי תלך נופש? אוף, חלאס. סימנים. איך הפתקו? כל בלות עוף וכל המין
פדיחה היא שתביא לאדמה את הנס, היא שתוציא מכרסה את מסיך יורש העצר. אינשאללה. ולא לבכות. אינשאללה. לך, כסים, אתה הרי הוא מודיע. לך, כסים, ותעשה ניסים! יאללה, כסים, קום בעשה מעשה. תביא אותו אליי, שאראה ואבדוק מאיפה משתין הדג! תנו לי בן מימין זכר שלא יצא הבול בנת! הביאו את יורש העצר! הביאו לי את יורש העצר! שיהיה לי נצר! תנו לו בן מימין זכר! ושם אותו בגן עדן, וברגע של חושה והיסח הדעת, יצר גם את חווה. שיהיה לי נצר! הביאו לי את יורש העצר! שיהיה לו נצר! שיהיה לי נצר! דיברנו על הסריס, על הליצן, על הממזר הזה, כסים. מישהי קרא לי?
זאת שיחת נשים. אבל אני... חצי בת, כולם יודעים. טוב. נו, איך, איך יש... כן. איפה היינו? יש לי רעיון קסום. קראת לי? אני או את? או אני או את. אני! היא תביא לכם בן שזה אך נולד בשוק. ואיך נביא אותו? סתם נבקש? נשלם לה כמה שידרש. איזו חכמה! איזה גאונה! איזה רעיון! אמא, אני פוחדת! הסתכלי כבר, אומרת לי שתראו לאישה. זה כסף, כסף! מאיפה, מוויין? תפסיקי כבר לעצבן. כדו לשוק. הביאו את הילד, קריאה לו לאור השייטר, העיקר שיהיה ממין זכר שנולד היום ולא מחר, וחלאס נגמר! סודות נשים הפתעות, שבו שלא תיפלו, כשתשמעו את החדשות. עקדו מהאוזן, שלא אצטרך להרים את קולי. פדיחה עשתה פדיחה, להביא בני לא הצליחה. יוואלי, יוואלי, איזה עשו נורא. יוואלי, יוואלי, החליפי את עצבן, הוא כל כך קיבה שיהיה לו בן. מה אתם דואגים? למה אתם לחוצים? אני אקח את התינוקת שתגדל אישה, ולנו יהיה הממלכה, לנו תהיה הממלכה. שרק יהיה בהצלחה. אתם חכו לי כאן ואני אלך לדבר עם הקליף. אתם עוד שתיקו ואת לבוליס. איזה מזימה, שלא נדע. אוי, מה עשיתי, מה עשיתי? גיליתי להנחה שעושי את הסוד הכי עסיסי. אוי, אני בפה הגדול ג'בידה, מה נעשה לך, נימה? מה נעשה עם הילדה שנביא לך את הילד? רגע, זה לא טוב ההורות. מה אתה שואל? ילד, שיחה לתפארת. ואיך נקרא לה? לקטנה. נקרא לה? לא. לא, לא, לא. נקרא לה? לא. נקרא לה? לא. נקרא לה? לא. נקרא לה? לילה. לא, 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 לילה. לא. נקרא לה? שחרזדה. נקרא לה שחרזדה. שחרזדה היפה בבנות. שחרזדה נסיכה מהגדות. איך אמרת שקוראים לה? שחרזדה. שחזדה שם מקסים, שחזדה שם מדהים. שם יפה, שם אחלה, שם קלי. איך אמרת שקוראים לה? שחזדה. שחזדה. אדוני ידידי מלכי, גדול הקליפים של המזרח, ואינתי מלך כביר, אכבר וואחד קליף אדיר. גדול אתה מכולם! קליף הקלפים! מלך ענק, גדול, עצום! תפלאו כבר את הלשון החנופה שלכם! דבר כבר, הוא אמר לפני שהשחר יאיר! אם חס וחלילה, זאת אומרת, רק במקרה זה תביא לך פדיחה אשתך עוד בת, רק אם. אמרת, נשבעת, הבטחת. מה אמרתי? מה נשבעתי? מה הבטחתי? דבר כבר אומר שלא עושים את דעתי! לא מלכי, אל תקשיב לו. אני כן מדבר. מי כאן מסתתר? מי נחש לי בכל שכזה? לא קרה. אמרת שהיא תיוולד עוד בת. לא רוצה אותה! שישליחו אותה לרעי האופן! לא, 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 רק נגיד ותיוולד עוד בה. רק נגיד. עומר אומר שרק נגיד, שרק אם. עוד בת, דברו כבר ואל תוציאו לי את הנשמה. יעני בקיצור ולעניין. עומר, פתח פיך, לא יראו דבריך. מלכי הגדול, אל תיפול בפח. עומר הוא נחש, אל תשכח. נגמר.
מדבר? מי כאן מסתתר? אף אחד. אם את יואיל כבודו... לתת לי את הדעה שרק תגיע לפרקה להיות לי לאישה? אתה רוצה שבבוא יום ביתי תהיה לך לאישה? כן, אותי. הלו, אני צעיר אדם. אם תיבודד להיות בממלכה, אתן לך אתה בשמחה, ואפילו בהכרת תודה. פטי מאמין לכל דבר, לחתול ולאומה. מי אמר את זה? מי לחש לי בקול שכזה? לא ראיתי ולא שמעתי. אולי כבר תפסיק אותי לבלבל? במו אוזניים שמעתי, מישהו כאן ממלמל. אז כמו שכבר הסכמתי, אם בביתי אתה חושק, קח אותה ולך לעזאזל. זה כל מה שרציתי. כל שהשתוקקתי. מה הוא מתכנן? מה הוא זומם זה אנוכי? איך הוא לא מבין? הקליף מבולבל, שכאשר שחזדה תגדל, עומר יתפוס את הכס, והקליף בעצמו יחוסל. אם רק יואיל כבודו לחתום מכאן על המגילה הזאת, כעדות להסכמתו יחתום מכאן בשמו. הנה אפילו, אני אקח אותם. לא, אל תחתום! אתה, כדי שתחתום. עומר הוא שקרן, זייפן, בלפן, תחמן, חנקן, נוכל היום! הנה, חתמתי. עכשיו אתה שמח? עכשיו אתה מרוצה? מה זה שמח? מה זה מרוצה? תודה לך, מלכי. תראה שבבוא היום... אביא לך בן זכר. ואם לא, מה עושה? אני אותך בשוק אתלה. שלי ושל המלך, והוא נולד היום בארמון
ויציב. הבוקר נולד התות. איזה בלוף טורקי, איזה פטפוץ. כסי, מתה? האמת אתה הרי יודע. אולי תאמר לי, שמי הכתב? מי מו ומי אביב? הנסיר הוא שלך או דרמם אותך? אלי נולד הבוקר מרחמה של פדיחה קטנה. לא, אתה טועה כאלה, פלי הקטן הוא שלי, כבודו המחליף. שתקי, אחרת בחצליף. עוד כותו, תנו לי ברגע. שתלכם טוענות שהתינוק הוא שלכם. כן, הוא שלי. הוא שלי. הוא שלי. לפתע נזכרתי במשפט שלמה. רק שאני אהיה במקומו. ולכן החלטתי לחתוך את התינוק השניים. יברכו הידיים, פתרון מצוין. אני רוצה את החלק התחתון. לא, אל תחתוך את התינוק, זה אסון. עכשיו אני יודע שהתינוק הוא שלך, פדיחה. אני לא מאמינה שהיא תניחה, כי הרי חשוב לך ואת יודעת מאיפה משתין הדג. אך, איזה בן, כנראה שהקליף התחרפן. סלקו אותה מעולה, ושלא רואה אותה יותר לעולם! גדל לו אלי בקמתו התסוק. ובבא שם גדל השחרזאדה שם במטפי ארמון כדי להסתתם מהאמון. ואיש לא ידע, ואיש לא שמע, וכך נרקמה אותה אגדה. עברו וחלפו 20 שנה. תראה איך היא גדלה. איזו מקסימה. איזו מדהימה. רק שהקליף לא ידע. ג'לביה, גברית, לבשה. חרב, צמודה מעל מותניה. עוברת. חגרה. ונראתה כמו נסיך כיאה ליורש העצר. אגדת שחזדה לא עדה. 20 שנה בארמון הזה סגורה, כמו בבית האסירים אסורה. בחוץ לא משחקת כמו שאר ילדים. לשדה לא יוצאת כדי לקטוף פרחים. לחוף הים לא יוצאת כדי לראות הזריחה. מעולם גם לא ראתה את השקיעה. או שחזדה שחזדה, נסיכה תאבד אותה. מי ידעת? שחזדה שחזדה, מה עצוב? אמר גורלה. שחזדה שחזדה, מי ידעת שדה? שחזדה שחזדה, או שחזדה. אלף לילה ולילה, אגדת שחזדה לא עדה. שאני מגדלקת בסודי יסודות, מתי תוכל לצאת ולבלות? היום היא חוגגת ובועד עשר, ושוב כמו תמיד, לבד, בשום חברים. מתי תדע סוף סוף מהי אהבה? מתי תוכל לשמח ולרקוד? או, שחזדה. שחזדה במסתורי ההמון גדלה, צמחה, והייתה לנערה יפהפייה. וכשהקליף את טלי בנו ביקש, התחפשה שחזדה לנסיך כמתבקש. והקליף לא ידע ולא שמע. כולם התבלבלו, אפילו אנשים. אפילו טעם הצבא אומר, שרקה מזימה ולא אמר דבר.
סדרו את כל הדוכנים, וצאו מן הכיכר. מיד יגיע יורש העץ הרע יקר. לא נזוז מן הכיכר, קחו את החיילים. את הנסיך שבארמון אנחנו לא רוצים. היי, שן המלך, כולם שומעים רקלו, סוגדים רקלו, ובכל יום שהוא מגיע עד הלום, השוק תמיד שמח ועוקד כאן בשלום. בגדד, השוק של בגדד, בגדד, פנו פה דרך זוזו, הסתלקו כאן מהשוק. מיד הגיע הנסיך לכם ולא תפוך. מי זה החצוף עומד שם על הגג לבד? זה אלי, הידוע הגנה בשוק בגדד. ולנו הוא כאן המלך. אנו שומעים רק לו, וסוגדים רק לו, כי לנו הוא כאן המלך. שעומד כאן על הגג. אלי, הגנב מבגדד. נו, אלי, הידוע לשמצה. בכל בגדד מכירים אותו, את הגנב מבגדד. השאירו לי אותו. מיד נראה חרבו של מי יותר זריזה, של מי המהירה. ספור עד 10, אדוני שר הצבא, ותראה איך הפרחח נופל כאן לרגליך. מה קרה את האוצר? מה קרה את האוצר בחרביך לפתע? הוא בלבל אותי לגמרי מראה פניך. אני רואה דבר שונה בעיניך. באמת, בנו של החליף, אתה? ואתה, מה לך ולשתי עיניי? אגן על עצמך פחדן, כי אין לי פנאי. יילחם, נו! הראו בשוק את זאפלה, זרקו אותו על מרתפי הכלא. לא, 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 שחררו אותו מיד. האיש הזה הציל אותי. אלי, אל תדאג, אני אדאג לשחרורך. ואל תמתירו את שאלות עליו. או, אלי, אלי, הגדול מכולם. איך הפכת לסמרטוט, יא בן אדם? סתם אחד שיושב בדד. איפה הגנב הגדול מבגדד? או, אלי, אלי, נסיך הכייסים. לאן ואיך נפלת עם בית האסורים? פעם היית הגדול מכולם. החליף עשר צבאות יעשו, ותליאתי שפטו. כאן נרבש מכל פושעי העיר. רוטוס, תקלו במסכן. נסיך השוק של בגדד העיר. ואמרו מי האסיר, שמסתיר את פניו בקיר. או, אלי, אלי, הגדול מכולם. אוי, אלי, אבני, מה רוצים ממך? אלך להתפלל על שחרורך. חזר. לא, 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 רגע. אני חייבת לבנות, לא שמחנו אותה, אני מפחדת להגדות.
שאתה הוא הגנב מבגדד? האחד שקופץ על מגג אל גג? אני אוהד, לא, אני אומרת את זה שחשוב. או שחזדה, כמה את יפה. הרי מעולם לא נפגשנו, כיצד בי התאהבת כשאותי עוד לא הכרת? סוד פלא מפנייך, סוד פלא בעינייך ולמה זה קרה. אבל תלכי לעשותי. אולי יודעת את איפה אוכל למצוא את עלי, מראש העצר, יותר עמית? מה לי ולא? אינני מבינה, שאלתך סתומה, ספר לי בבקשה. עלי, מראש העצר, לוחם עמית. אותי בשוק כמעט גמר. חכה לי, שב לך דקה בגן. אני אלך לקרוא לו, אולי יבוא ויסכים לי אותך. אוי, עלי מן השוק. רק אנא תחטוף לי כאן שוק שרק יופיע. ותיזהר בלשונך, שמא יבואו החיילים והצבא ולא בדיוק יגידו. נעלמה? כיצד אותי שיגבי פנתה? וכבר ראיתי את עיניה בעבר. כאילו כבר נפגשנו. מי זו הנפיחה היפה שלה את כל חיי ארצה לתת? שחזדה מצא חן בעיני עלי. לראות אותה הוא רוצה יותר מכל. מתי יבוא היום שמישהו יראה את הנסיך עלי האמיתי? מתי שחזדה תגלה לנסיך עלי את סודה? אהבה היא סוד הקיוב. אהבה שמסנברת את עינינו, אהבה שמבלבלת את עינינו. אהבה היא סוד, כן סוד קסום. אהבה היא סוד הקיום. מאיפה היא פתאום מופיעה? צליל קולה מאוד מוכר לאלי. אלי? היי אלי, אני אתאפס על המרפסת. האמת אתה יורש העצר? ואתה האיש שבו נלחמתי חרב על מול חרב? שכך יהיה לי טוב, אתה ולא...